טובה לאותם אלה שכן משרתים וכן מגיעים למילואים המובהקים שם בצאלים. כן, בוא, עם או בלי קשר, נעבור לדברים חמודים שיכולים להידרדר נמוך מדי. מה שהתחיל בחיילי הנחל שמפזזים בחן בקסבה של חברון, מגיע לצילומים מחתרתיים באמצעות מסכי מעקב לראיית לילה שמוצאבים גם לאורך הגבול. כן, עכשיו זה למעשה מגיע, הטרנד הזה של החיילים השרים והרוקדים ומעלים את זה ליוטיוב, מגיע באמת לשיא חדש. חיילים מחיל האיסוף הקרבי, מה שקראו עד לא מזמן מודיעין שדה, משכללים את העניין הזה, עושים ריקוד לשיר מזרחי ידוע של דודו אהרון, תגידו לה שיש, ליצירת המופת הזו. החידוש דרך אמצעי לראיית לילה, הנה. החיוך הדומות, המבט, הליטוף ששובים את ליבי כל רגע. היא יודעת שהיא מבקרת אותי, לא יכול לצאת ממנה, מנסה לפתות ומצליחה, כל היום חושב עליה. תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. תגידו לה שאם היא לא תסכים, אני הולך כאן לנצח. תגידו לה שיש... טוב, זה אמצעי לראיית לילה של מערך האיסוף הקרבי, לא ברור באיזה גבול, ייתכן גבול הצפון. אנחנו קוראים לזה ריקוד המחבלים, כיוון שהחברים שצילמו את הדבר הזה, קראו לזה, לקטע הזה, 3 מחבלים שנלכדים אצלנו, ובמקום באמת לעשות מה שצריך לעשות, הם פותחים בריקוד, כאמור עוד ביטוי ליצירתיות היוטיובית של חיילים.